אז איך ליצור יותר אמינות והשפעה? דרך הסיפור האישי שלכם. אז לכל אחד מאיתנו יש סיפורים וחוויות אישיות שאנחנו מביאים לשולחן ולמצלמה. אחד הגורמים העיקריים שלנו להצלחה של מחירה של שירות או מוצר הוא יהיה הסיפור האישי שלנו. מה אנחנו שונים מהמתחרים? אז זה לא עובדה מסוימת או סטטיסטיקות על המוצרים שלנו. זה כמו שיש בתוכניות הקרישים לדוגמה, אז הקרישים עצמם אומרים שהם לא בעניין, אבל הם אומרים קודם כל, כדי להכיר את היזם, בוא תספר לנו קצת על עצמך, מה הסיפור שלך. ואז בעל העסק נותן סיפור שואו, שכל הקרישים מתחילים לבכות ולדמוע. מה שגורם להם להתחבר ליזם, ולבסוף לקנות ממנו. אז אני לא בא ואומר שאתם צריכים לבכות מול המצלמה. אני רק בא להגיד שאתם צריכים לתת יותר חוויה מהסיפור האישי שלכם. אתם לא צריכים להיות גורואים יותר טובים. אתם פשוט צריכים להיות אותנטיים ופשוט עצמכם. זה משהו שבאמת עזר לי ואני מקווה שיעזור לכם להגיע וליצור כמה שיותר אינטראקציות. אל תשכחו לעקוב אם מעניין אתכם שיווק, עסקים, כסף, טכנולוגיה ומה לא.